המיקרופון. טוב. רגע, עוד דקה. כולם צילמו? כן, יאללה, צילצים. תביאו. אתה צילמת? תביאו לבית צילצים. תביאו לבית צילצים. תביאו לבית צילצים. אוקיי, בסדר גמור. למה הכנרת? הכנרת מאחורינו. תאפילו מה הם הביא לכנרת. אני מראות אותה, היא קולטת עכשיו הרבה מה. רגע, עוד דקה. תן להם עוד דקה. רגע, רק שנייה, תן לנו רגע להתארגן. חוט הזמן, תתארגנו. ביבי בא, באו המים, אתם רואים? ביבי יבוא ביטחון. כן, בבקשה. תגידו מתי אתם מוכנים. רגע. ביבי, אני באת להם את המים, ברכה, אתה רואה? סליחה, אפשר להתחיל? יפה, יוסי פלד יפתח ויאמר שלושה משפטים, אחריו הרמטכ"ל לשעבר בוגי יעלון, ואחר כך מר נתניהו מועמד הליכוד לראשות הממשלה. מר פלד, בבקשה. טוב, אנחנו עומדים במקום שממחיש את החיוניות של רמת הגולן בזמן שמנסים למכור אותנו בטורקיה. אני חושב שרמת הגולן זה הריאות שמספקות את החמצן לקיום של מדינת היהודים. מי שחושב שאפשר לא לאחז בקרקע הזאת, נותן יד לטעמי לפוטנציאל התאבדות לאומית קיומית של מדינת היהודים. ובכלל נדמה לי שצריך לומר, נמאס לנו ללכת אחורה עם קדימה. מספיק ללכת אחורה עם קדימה, ומדינה צריך לדעת איך לנהל אותה. תודה רבה, מר יעלון. אני חושב שלא צריך להיות מומחה צבאי כדי להבין דווקא מכאן למה גבול 67 הוא לא בין הגנה גם באזור הזה. ולכן מדיניות הנסיגה אחורה של קדימה בהחלט תמועה לכל מי שעיניו בראשו, ביטחונה של מדינת ישראל בליבו. ואנחנו עומדים כאן ביום שבו באופן תמועה מנסים לנהל מסע ומתן על נכס אסטרטגי של מדינת ישראל, כאשר אין לזה שום סיבה, לא מדינית ולא צבאית, אלא אם כן סיבה נסתרת מהעין. ואנחנו פה להגיד שאנחנו לא נסוג מרמת הגולן. תודה. אני עוד שאתה פה בזמן שאלנו, תעשה דרכו לטורקיה, לדון עם הטורקים על ענייני רמת הגולן והסורים, זה מקרי? ממש לא. אנחנו לא יודעים מה מר אולמרט יגיד מאחורי דלתיים סגורות באנקרה היום. אבל אנחנו כאן כדי לומר בגלוי לעם ישראל ולעולם כולו שממשלת ישראל תחת הנהגת הליכוד תישאר על רמת הגולן ותשמור על הגולן כנכס אסטרטגי לביטחון המדינה. אני חושב שאזרחי ישראל מצפים למנהיגות שתשמור על ביטחונם 365 יום בשנה ולא תנסה, ולא פוליטיקאים שמנסים להתנער מהאחריות שלהם לשנים של מדיניות כושלת על ידי שחרור הצהרות תקיפות חודשיים לפני הבחירות. אנחנו רוצים ממשלה שתשמור על ביטחון ישראל ותשמור על הגולן, וכך תעשה ממשלת הליכוד בהנהגתי. תודה רבה.